אז הוונגארד רזידנס בעצם נפתח סביב 2018, 2019, לדיירים הראשונים. בעצם שני בניינים, בניין אחד שהוא בניין ותיק שעבר תהליך שימור, ובעצם הכל שם חדש, ועוד בניין נוסף שמחוברים בעצם, זה בניין חדש לחלוטין, אבל בעצם שני כל הקומפלקס הזה הוא חדש לחלוטין מבחינת הדירות, מבחינת המעברים. מה שהמקום הזה בעצם מאפשר פה לדיירים בדיור מוגן, זה גם חוויה של מגורים הרבה יותר בטוחים, תחושת ביטחון ושמירה 24/7 ורופא וכולי, כמו שיש בשאר הדיורים מוגנים, אבל הרמה פה היא מאוד מאוד גבוהה, זאת אומרת יש פה כמו שאתם רואים 5 כוכבים פלוס, נהנים ממתחמים, יש בריכה, יש פעילויות, בליסטור, גם זה ספורט, פעילויות של הרצאות ומה לא, וגם אם מבקשים עוד דברים, בשבוע שעבר פתאום איזה סריגת בובות, אז פשוט גם אומרת, אני רוצה, אשתי גם רוצה לעבור לפה גם. צודקת. אז כן, אז מבחינת המקום, אתם תראו אותו, תחבור, אז באמת מקום יפה, הדירות הן מרווחות, יש פה דירות גם 3 חדרים, 4 חדרים, יש יותר, אבל רוב הדירות הן דירות גדולות של לפחות 3 חדרים, שזה מאפשר בעצם גם חדר לדייר, חדר למטפל מטפלת, פלוס מטבח והסלון. ארוחות, יובל ציין, יש פה את המסעדה, מסעדת שף, אפילו שיש מטבח בתוך הדירה, דיירים יכולים גם להזמין אוכל עבורם לחדר, ומאוד נוח. יש פה באזור גם בית כנסת, אז זה גם יכול להתאים לקהל ששומר לתשרות. זהו, זה בגדול מהצד שלי.